מה הופך את כרמל ארונות לחברת הארונות המובילה בישראל? חומרי הגלם. ארונות כרמל מיוצרים מחומרי הגלם האיכותיים בעולם ובתקנים האירופאים המחמירים ביותר, כי על איכות לא מתפשרים. ייצור. ניסיון שעושה את ההבדל. ניסיון של שנים בתחום הוביל אותנו לפתח פטנטים רשומים ולייצר בטכנולוגיה ייחודית, חדשנית ומודרנית, והכל כמובן תוצרת הארץ כחול לבן. המבחר. מבחר גדול ומרשים של חומרים, צבעים וטקסטורות, כדי שתמצאו בדיוק את מה שמתאים לכם. מלמין, הייגלוס, מראות וזכוכיות, רק תבחרו. טריקה שקטה. בזכות מנגנון הטריקה השקטה הכפול, הטוב מסוגו בעולם של חברת OPK, המנגנון מגיע עם 10 שנות אחריות. מגירות איכותיות עם חזית אינטגרלית ומסילות סגירה שקטה. שיטת הייצור הייחודית ופטנטים רשומים מבטיחים שהארון שלכם יישמר כמו חדש ולאורך זמן. הגנה מלאה נגד רטיבות. בזכות בסיס האלומיניום הבלעדי לכרמל ארונות, המונע מגע של מים בגוף הארון. מחברי מתכת חזקים במיוחד מחברת הפלא האוסטרית מאפשרים פירוק והרכבה חוזרת של הארון ללא כל חשש לפגיעה במוצר. מחבר נסתר המונע את ניתוק הדופן מגוף הארון. דפנות מחוזקות. תודות לפרופיל אלומיניום המותקן בחזית, המקנה חוזק ויופי לארון. מדפים יציבים וחזקים. תודות לפרופיל אלומיניום המותקן בחזית המדף המחזק אותו, מונע שקיעה ומקנה מראה יפה לארון. גלילי מתכת חזקים שמונים כל אפשרות של נפילת המדף. שירות הלקוחות שלנו. צוות הנציגים המקצועי שלנו ישמח ללוות אתכם לאורך כל תהליך ההזמנה, עם שירות זמין, אדיב ומקצועי. אספקה מהירה. אנו מתחייבים להספקה בתוך 14 ימי עסקים, הכוללת הרכבת ארון על ידי צוות מקצועי ומיומן. כרמל ארונות, איכות ללא פשרות, מחיר ללא תחרות.